פרק י' א'. ויהי לתשובת השנה לעת צאת המלכים, וישלח דוד את יואב ואת עבדיו עמו ואת כל ישראל, וישחיתו את בני עמון, ויצורו על רבה, ודוד יושב בירושלים. ויהי לעת הערב, ויקום דוד מעל משכבו, ויתהלך על גג בית המלך, וירא אישה רוחצת מעל הגג, והאישה טובת מראה מאוד. וישלח דוד, וידרוש לאישה, ויאמר, הלא זאת בת שבע, בת אליעם, אשת אוריה החיתי. וישלח דוד מלאכים, ויקחיה, ותבוא אליו, וישכב עמה, והיא מתקדשת מטומאתה, ותשוב אל ביתה. ותהר האישה, ותשלח ותגד לדוד, ותאמר, הרע אנוכי. וישלח דוד אל יואב, שלח אליי את אוריה החיתי, וישלח יואב את אוריה אל דוד. ויבוא אוריה אליו, וישאל דוד לשלום יואב ולשלום העם ולשלום המלחמה. ויאמר דוד לאוריה, רד לביתך ורחץ רגליך. ויצא אוריה מבית המלך, ותצא אחריו משאת המלך. וישכב אוריה פתח בית המלך את כל עבדי אדוניו, ולא ירד אל ביתו. ויגידו לדוד לאמור, לא ירד אוריה אל ביתו. ויאמר דוד אל אוריה, הלא מדרך אתה בא, מדוע לא ירדת אל ביתך? ויאמר אוריה אל דוד, הארון וישראל ויהודה יושבים בסוכות, ואדוני יואב ועבדי אדוני על פני השדה חונים, ואני אבוא אל ביתי לאכול ולשתות ולשכב עם אשתי, חייך וחי נפשך אם אעשה את הדבר הזה. ויאמר דוד אל אוריה, שב בזה גם היום, ומחר אשלחך. וישב אוריה בירושלים ביום ההוא וממוחרת. ויקרא לו דוד, ויוכל לפניו, וישת, וישקרהו. ויצא בערב לשכב במשכבו עם עבדי אדוניו, ואל ביתו לא ירד. ויהי בבוקר, ויכתוב דוד ספר אל יואב, וישלח ביד אוריה, ויכתוב בספר לאמור, הבו את אוריה אל מול פני המלחמה החזקה, ושבתם מאחריו, וניקה ומת. ויהי בשמור יואב אל העיר, ויתן את אוריה אל המקום אשר ידע כי אנשי חיל שם. ויצאו אנשי העיר וילחמו את יואב, ויפול מן העם מעבדי דוד, וימות גם אוריה החיתי. וישלח יואב ויגד לדוד את כל דברי המלחמה, ויצב את המלאך לאמור, ככלותך את כל דברי המלחמה לדבר אל המלך. והיה אם תעלה חמת המלך ואמר לך, מדוע ניגשתם אל העיר להילחם, הלא ידעתם את אשר יורו מעל החומה? מי היכה את אבי מלך בן ירובשת? הלא אישה השליחה עליו פלח רכב מעל החומה, וימות בתבץ. למה ניגשתם אל החומה? ואמרת, גם עבדך אוריה החיתי מת. וילך המלאך ויבוא ויגד לדוד את כל אשר שלחו יואב.
ויאמר המלאך אל דוד, כי גברו עלינו האנשים, ויצאו אלינו השדה, ונהיה עליהם עד פתח השער. ויורו המורים אל עבדיך מעל החומה, וימותו מעבדי המלך, וגם עבדך אוריה החיתי מת. ויאמר דוד אל המלאך, כה תאמר אל יואב, אל ירע בעיניך את הדבר הזה, כי חזו וחזה תאכל החרב. החזק מלחמתך אל העיר, והרסה וחזקהו. ותשמע אשת אוריה, כי מת אוריה אישה, ותספוד על בעלה. ויעבור האבל, וישלח דוד ויאספה אל ביתו, ותהי לו לאישה, ותלד לו בן, וירע הדבר אשר עשה דוד בעיני אדוני.